צהריים טובים לכם מהאצטדיון בפתח תקווה, אצטדיון המושבה, הפועל פתח תקווה בתקופה פנטסטית, מארחת כאן את בני יהודה, הפועל פתח תקווה בכחול, בני יהודה בכתום. אביב סלם, עמדת המגן השמאלי, הנה הוא מעלה את הכדור לתוך הרחבה, נגיחה! פנימה! 1-0 בני יהודה, יניב מזרחי, בהופעת הבכורה שלו בבני יהודה, אחרי שתי דקות בדיוק, מעלה את בני יהודה ל-1-0 כאן במושבה. שמש על הספסל, ראינו גם את זיקרי על הספסל, ראינו גם את שטיין על הספסל, הנה אלירן עטר על אלקסיס, אלירן עטר חוטף לאלקסיס, זה יכול להיות השני, אלירן עובר, אלירן מוסר אחורה, היה צריך לבעוט לשער, אבל עדיין שקד נבון. איזו הזדמנות לאלירן עטר. יופי של התקפה בינתיים, ומי מוסד שקד? רוצה להכניס את ג'אפר, צריך לסובב את הגוף, זה מה שהוא עושה, מחכה אלירן! ולא! לא יאמן, איך אלירן עטר שם את הגוף? הנה שקד נבון, משאיר את הכדור לאלירן עטר, אלירן עטר מצליח. שקד נבון, אלירן עטר! וואו, איזה עצירה! איזה בעיטה ואיזה עצירה! ארבעה כתומים ברחבה, זיקרי לידם. הנה הכדור של שטיין! הישר לידיים של נירון. היום נירון בא בחושר טוב. זיקרי קדימה לברקוביץ'. הנה משאיר ליאור! ליאור עובד עליו! ומעל השאר! אוי, ליאור! ליאור! סילבה מגיע, מגיע, עליו אלקסיס. אם הוא עובר את אלקסיס הוא מול השוער. עובר. הנה סילבה קני. הנה סילבה. צד שמאל יש שחקן. הוא בועט! איזה שער! איזה שער של סילבה קני בדקה ה-90! שריקת סיום של השופט יואב מזרחי. 2-0 לבני יהודה. ניצחון מוצדק. בני יהודה במהלך כל ה-90 דקות הייתה...